ראש הממשלה, שר הביטחון, אנחנו שמחים לארח אתכם במפגש עם פורום המטה הכללי והרמת כוסית לפני יום העצמאות. שר הביטחון, בבקשה. טוב, ראש הממשלה, נמצאת פה חבורה שביומיום מפעילה את הכוח, בונה את הכוח לטובת ביטחון עם ישראל. אנחנו אחרי שנת עצמאות, אנחנו רגילים לחשבון נפש, בהחלט אפשר להסתכל אחורה בסיפוק. את הגבולות שמרנו שקטים ככלל, בוודאי ביחס לפוטנציאל, וגם את גל הטרור בזירה הפלסטינית, יחד עם גורמי הביטחון האחרים, הצלחנו להביא לדעיכת הטרור, ואני מקווה שלקראת שנת העצמאות הבאה, החבורה הזאת תדע להמשיך ולהוביל בשקט ובבטחה ואחריות בשיקול דעת גם את בניין הכוח שמגובה סוף סוף בתוכנית רב שנתית מאוד חשובה וגם את הפעלת הכוח ביחס לאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. אז שיהיה לנו בהצלחה וחג עצמאות שמח. תודה. ערב חג העצמאות, אני שמח להיות איתכם עם שר הביטחון, עם הרמטכ"ל ועם אלופי המטה הכללי. אנחנו עובדים יחד סביב השעון להבטיח את ביטחון ישראל ואתם עושים עבודה מצוינת. ואני רוצה לומר לך גדי שיש רוח של יוזמה ותעוזה, היא מתבטאת בתוצאות. אנחנו רואים את זה בחזיתות רחבות, יש לנו אתגרים גדולים מאוד, אבל אני חושב שהעבודה שעשיתם ושנעשה כולנו יחד תמשיך לתרום לביטחון ישראל. אני רוצה להרים כוסית חג העצמאות לצה"ל לביטחון. חיים.